עכשיו רזיתי רק 10 קילו לצורך שאני יפה בצילומים. מעולה, מעולה, כי אנחנו הולכים לעשות שנגה. אני מקווה שלא אכלת יותר מדי. לא, לא, אני התכוננתי כל הבוקר וגרגרתי שתי ביצים שיהיה לי קול סקסי לטלוויזיה. ולקפצץ אתה יודע? נקפצץ כמה שצריך בגיל 54. קטן עליך. קטן, קטן. וואי וואי, עזוב, עזוב. מוצק, תחזור לאיפה שבאת, זה לא אני. מה, אתם הסתחרפנתם? אני חולה לב, 3 התקפי לב, מה, אתם גנובים? השיער סמר לי. שלום, יאללה, אתה לא רציני, אה? לגמרי רציני. אני? עם זה? אתה על זה, ב10 דקות אני מלמד אותך לעשות ככה. יאללה. שם את הקביים הקפיציות האלה, זה טרמפולינה שמחוברת לרגליים. ממש טרמפולין שחוברת, אפשר לעשות איתה הכל, כמו שאתם רואים. אז איך זה עובד, הסיפור הזה? זה עובד שהקפיץ עצמו, זה הקפיץ למעשה, הוא עשוי מפיברגלס. ופשוט יש את האנרגיה שאתה מועך את הקפיץ, האנרגיה שמחזירה אותך למעלה, אם אתה יודע לנצל אותה, אתה קופץ בדיוק כשהיא מחזירה ואתה אף באוויר. זה די פשוט, אבל זה גאוני. מעולם לא ראיתי מטורף כזה, והמטורף הזה רוצה להעלות אותי על הקביים האלה. לא עשיתי בחיים טרמפולינה רגילה, וואי, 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 וואי. אני מפוחד. אני מפוחד, אני מפוחד נורא, אני שוקל לוותר. כמה זמן הוא לומד את זה, לידור? לפי הניסיון שלי, זה עניין של 10 דקות, עד שכבר הולכים עם זה ממש לבד. לא בגיל שלי, לא חיפאי. ולא בפחד שאני אחוז בו כרגע. כשעולים על שנגה, יש כמה חוקים שצריך לשמור, להקפיד עליהם, זה מאוד עוזר. לא לנעול ברכיים, לא לגרור, ולשמור כפות רגליים מקבילות אחת לשנייה. 3, 4, תעזור לי. וואי וואי. כמו שאתה רואה, אי אפשר לעמוד על זה, זאת אומרת. נכון. צריך כל הזמן בתנועה. למי יש כוח להרים את ה4 קילו הזה בכל רגל? וואו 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 וואו, תפוס אותי. אל תלך! אתה גנוב! לא עבר 10 דקות, עברת 10 דקות! שלום, מה שלומכם? זה צ'נגה! ראית, בלבלתי כמעט ברגליים, רק דיברתי. אי אפשר להשוות את זה לכלום. אני בחיים לא הוצאתי מאמץ מרוכז כזה. פרץ. לילות חשוכים, אבל אני נהנה. שנגה! קופץ בקטנה. בשבוע הבא יש לנו צניחה חופשית. מטורף לא פחות. זהו, כאן אנחנו מסיימים, נהיה פה כמובן גם מחר. 6:10 להתראות מחיפה.